משחק המבחן השלישי של מכבי חיפה באוסטריה, הערה קופשטיין הסמוכה לזלצבורג מארחת את המשחק מול בשיקטש הטורקית שנוצחה ביום שישי 0-2 בידי מנצ'סטר סיטי. 8 דקות מהפתיחה אייל גולסה מוכשל 17 מטרים מהשער, ויניב קטן שולח את הכדור הזה אל בין חיבורי הקורות, 1-0 לזכותה של מכבי חיפה. בעיטה מצוינת של קטן שמנצל את העזיבה של גולסה ועידן ורד מהחומה. אנחנו עדיין במחצית הראשונה, הגבעת כדור של גולסה, הזדמנות טובה של עידן ורד, אבל הכדור בידיים של קאיה, שוער המשנה של בשיקטש. ורד מקבל את הכדור הזה משלומי אזולאי. אנחנו במחצית השנייה, שבה החליפו שני המאמנים, שחקנים רבים, כמעט בבשיקטש הוא הוחלף כל ההרכב הראשון. אנחנו בדקה ה-61, כדור מצוין של אלון תורג'מן לחן עזרה, והרכש הנוצץ מנתניה כובש את השער הראשון שלו בירוק, 2-0 למכבי חיפה. שפו למסירה של אלון תורג'מן ולעבודת הסיום של עזרה שמשאיר את קאיה מאחור ובועט פנימה, 2-0. טלטה וואטחה שיחק רק בחלק ה... סופי של המשחק במקומו של שיימן, הגיע למצב הפקעה מצוין, אבל בעד לידיים של קאיה. שוב, הוא עושה את הכל טוב בתוך הרחבה, וקאיה עודף. עבר השני, יוסל, בועט, הכדור פוגע ברשת החיצונית. ואין כאן שער. שוב, הביתה של יוסל, שער טורקי. עוד הזדמנות למכבי חיפה ממש לפני השריקה האחרונה, הגבעת הכדור מגיע לתורג'מן שבועט גבוה. בסיום, 2-0 לזכותה של מכבי חיפה, ורובן עטר, מה זה מרוצה?